steht a Bäum, steht reingebogen. Alle Vögeln von dem Bäum sehnen sich zu. אני, נעמי זוהר, מקדישה סרט זה לבני משפחתי שנספו בשואה. בתקופת השלטון הנאצי שאלתי את עצמי לא פעם, מי יישאר? מי מאיתנו יספר? היום אני זאת שמספרת את סיפור המשפחה שהייתה. Ich will sitzen auf dem Bäum und will ihm verwiegen über den Winter mit der Trost, mit der schönen Nigen. Yam tari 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 tam yam tari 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 tam. נולדתי בשנת 1920 לאמי שרה קרייסל לבית גוטרמן ולאבא משה בן זאב זנדר. היינו משפחה דתית חסידית, משפחתנו השתייכה לחסידות רדומסק. אבי היה שוחט, בודק, מוהל ושליח ציבור ומפליא בלחניו וזמירותיו, ואמא הייתה עקרת בית. היו לי 6 אחים, זאב יהודה, דוד, יצחק, חיים, שמריהו הירש ויעקב. כל אחיי למדו בישיבות. אני הייתי היחידה במשפחתי שלמדה בבית ספר כללי, בשפה הפולנית. בנוסף לכך למדתי בית ספר יסודי דתי לבנות בית יעקב. תקופת הילדות שלי הייתה מאושרת, אהבתי לקרוא ספרים וגם השתייכתי לתנועת נוער יהודית, בנות אגודת ישראל. Und das Winterleben nenn, tu es on, du Scheute, ob du willst nicht sein kein Gast zwischen alle Teute, heb die Fliegel, sie ist mir schwer. בשנת 1939, ב1 לספטמבר, פלשו הגרמנים לפולין והנחיתו על האוכלוסייה היהודית גזירות רבות. כל מכלול החיים נפגע, פרנסה, חיי חופש, השכלה ותרבות. הם שללו מהיהודים את חופש התנועה. אסרו התכנסות מעל 3 איש. פיטרו יהודים ממשרותיהם, גרשו מבתיהם והחרימו מצרכי מזון לטובת הצבא הגרמני. נאלצנו ללבוש סרט לבן עבה עם מגן דוד כחול, כדי שיוכלו אפילו מרחוק לזהות שאנחנו יהודים. היהודים גם צוו לתת את כל כלי הנשק והסכינים שהיו ברשותם. אבי שהיה שוחט נאלץ למסור את הסכינים שהיו כלי עבודה שלו, למרות זאת הצליח אבא להסתיר 2 סכינים בבור באדמה. באחד הימים ביקשו מאבא לשחוט פרה, והדבר היה כרוך בסכנה של חירוף נפשות. כדי להתגבר על האיסור, אבא בחר בי לשאת את הסכין כשהוא מוחבא על גופי, משום שנראיתי כמו גויה בלונדינית. הלכתי ראשונה, ואחריי, כאילו ללא שום קשר, הלך אבי עד שהגענו למקום המיועד.
בקיץ 1941 גרמניה יצאה למלחמה נגד רוסיה. מודעות גדולות הופצו וקראו ליהודים למסור כל מלבושי הפרוות למיניהם. אבא החביא את השטריימל שלו במסתור בקיר, ולימים אחי יצחק הביא אותו ארצה. הגרמנים ריכזו את היהודים הפרברים בכפרים לאזור מוגדר שנקרא גטו. הבית שלנו היה בתחום הגטו, אבל נאלצנו לחיות בדוחק ביחד עם עוד כמה משפחות שהצטרפו אלינו לדירתנו. תנאי התברואה הקשים גרמו למחלות, ובן אחי ילד שגר איתנו חלה ונפטר. הגיע מועד יום כיפור שנת 1942. אבא רצה בכל מאודו לערוך תפילה בציבור. לעת ערב, טרם תפילת כל נדרי, שם אבי את ידיו על ראשנו וברך אותנו בקול חנוק מבכי. אחר כך התכנסו בביתנו מספר מניינים למרות הסכנה שבדבר. התפילות נאמרו בשקט והיו מלוות בהנחות בכי. למחרת בשעות אחר צהריים נודע לנו על קבוצות של אוקראינים שפשטו בעיר. הנוכחים הספיקו להתפלל בשנה הבאה בירושלים, ואז עלו לדירה שוטרים יהודים והאיצו בהם להתפזר. גם אלינו הגיעו הפורעים, וכאן החלו האקציות המתוכננות. בהתחלה לקחו רק את אמא. אבא ניסה לדבר ולשכנע שיוותרו לה, ואז הם לקחו גם אותו. שניהם גורשו למחנה השמדה טרבלינקה, ואיתם בהמשך את אחיי הבוגרים הנשואים וילדיהם ואחיי הצעירים. אני, יצחק, רעייתו לאה והאח חיים התחלנו לעבוד בעבודות שונות, כשכל הזמן מרחף מעלינו איום האקציות הבאות. אחרי כמה חודשים עברנו למחנה כפייה בשם הסק, ראשי תיבות, הוגו שניידר גזלשפט, בית חרושת ותחמושת. שם הועסקנו בחידוש תרמילי רובים ופגזים לצבא הגרמני. הייתה שם משגיחה קפדנית, והרבה פעמים חטפו העובדים מכות עד מוות. באותה תקופה הגרמנים החלו להרוס את הגטו בעיר על יושביו, ושלחו את מי שנותר שם לטרבלינקה, כולל הכוח הפרטיזני בעיר. לקראת סוף שנת 1944 שמענו שצבא הגרמני נחל הפסדים במלחמתו ברוסיה, ושחיילים הרוסים מתקרבים לעיר שלנו. הגרמנים רצו לשלוח גם אותנו למחנות השמדה. הם הספיקו לשלוח כשליש מהעובדים לצעדת המוות. גם אחי הצעיר חיים נלקח ממני. ניסיתי לתת לפרוסת לחם, אך הוא סירב. אחי חיים מצא את מותו בצעדת המוות. כי הגרמנים הוציאו את כל הכוח ברגע האחרון שכבר ברחו מהמקום, מהמחנה. זה היה פקודה, לוקחים את המכונות עם הכוח עבודה. מי שלא הלך, הרגו אותו. הספיקו להוציא קבוצה, ביניהם היה אח שלי, ואחר כך עזבו את הכל וברחו. אחד דחף את השני, עוד 5 דקות הוא היה נשאר והיה בחיים. הייתי אולי יותר קצת מיליטריסטית, הייתי אומרת לו, אולי תסתתר. אנחנו לא ידענו מה זה להסתתר ומה זה לעשות אחרת מה שהגרמנים אומרים. נותרתי רק עם אחי יצחק ורעייתו לאה.
Bett und ich schlaft und wer wollt war ihr Kind weggelegt ihr letzte בינואר 1945 שוחררנו על ידי הצבא הרוסי, הצבא האדום אז. אנחנו שלא האמנו שנשאר בין החיים, ראינו את נסיגתו ונפילתו של השלטון הנאצי הגרמני. בעיקר אחרי משא ומתן איכשהו נתנו לנו כבר לצאת מהבניין. אז עמדנו בחוץ ותפסנו, אבל זה היה מאוד מוזר בשביל אנשים שמשחררים אותם, אף אחד לא הצליח לא לשמוח, רק לבכות. כי חיפש את האנשים. תכף בא לו עכשיו החשבון שצריך לראות מה קרה עם אנשים. שבשעתו אמרו ששולחים אותם למחנות למזרח, אבל כבר ידענו שיש טרבלינקה, אז כבר ידענו. טוב, ולא היו מקומות ולא היה דירה. נתנו לנו כבר לצאת. עוד נמשכה המלחמה, הייתה עוד מלחמה, אז לא יכול היה משהו דומה לנורמלי שיחזור, היה צריך לקחת זמן, כי עוד הייתה מלחמה. אבל התחילו לחזור הרבה שרידים מאושוויץ, מקרובים, המחנות קרובים. אני רציתי להגיע לארץ. אמרתי, זה המקום היחידי שאני רוצה לחיות. יש שם בקרב יהודים בארץ ישראל, עוד לא הייתה מדינה. חודשיים אחרי השחרור הצטרפתי לקיבוץ בקלצה, שהיה בבניין הקהילה. כי ידעתי, האמנתי, שרק באותה דרך אני אוכל להגיע ארצה. שאמרו לי שם בעיר שלי, צ'נסטחובה, בקלצה חסרים צריך להקים. אני נסעתי לפני הפוגרום. שם שוב הופיעו להגיע אנשים. בת דודתי רחל זנדר רצתה להצטרף גם היא לקיבוץ שלנו בהכשרה שבקלצה. שם היא נקלעה לפוגרום הנורא שבא בעקבות עלילת דם ונרצחה ביולי 1946, שנה לאחר סיום המלחמה. אז גם יש לי מה לחשוב, היא באה בעקבותיי. עבדתי בגן ירק, שם בקלצה בהוראה, בעיקר בנושא יהדות. כל הפעילות הייתה למעשה חסויה, והיא לקראת התארגנות להפעלה לארץ ישראל. ישבנו שם במחתרת בקלצה, וכבר שם הסדר יום שלנו לא היה עמוס. ידענו שמשהו צריך ברוח להכשיר את עצמנו לחיים בארץ. פה נתנו לי את כולנו, נתנו שנקרא שמות עבריים, והתחלנו ללמוד עברית, התחלנו ללמוד שירים עבריים וגם הורות עבריות. ואם הייתה מההכשרה, בדרך היינו חצי שנה. ב4 ביולי 1945 התחילה הבריחה. עברנו מקומות רבים במסווה של פליטים יוונים. עברנו את צ'כוסלובקיה, הונגריה, אוסטריה ואיטליה. כשהגענו לרג'ו אמיליה שבאיטליה, קיבל אותנו אשר מיטלמן, חבר קיבוץ גשר. אשר מיטלמן תיאר את חיי יום בארץ וקבוצות גשר. ביום ה6 בינואר 1946 לפנות ערב הגיעו לחצר ההכשרה 5 משאיות צבאיות מכוסות בבד אברזין. נכנסנו עליהן והסתירו אותנו מאחורי הבד. נאסר עלינו לדבר או להציץ החוצה. השיירה כולה מנתה 36 משאיות, בהן נסעו 900 איש מההכשרות בצפון איטליה לעבר הנמל. אחרי כמה שעות של נסיעה ירדנו מהמשאית ולהפתעתנו הבחנו שבמקום להגיע לנמל הגענו בחזרה להכשרה. נודע לנו שכמעט התגלינו על ידי המשטרה הצבאית הבריטית ולכן
נאלצו הנהגים לחזור על עקבותיהם. למחרת יצאנו שוב, ולשמחתנו הפעם הצלחנו להגיע לנמל בשלום. ביום התשיעי בראשון 1946 הפלגנו באונייה רונדינה, שנקרא גם על שמו של אנצו סרני. התנאים באונייה היו קשים ביותר. האונייה הוכשרה לקלוט עד 400 מעפילים, ובפועל היו עליה 900 איש. אחרי 8 ימים של הפלגה זיהה אותנו מטוס סיור בריטי, ואחריו הגיעה גם משחטת בריטית. הבריטים ביקשו לראות את המסמכים, אך רב החובל כבר קודם לכן זרק הכל לים. גם המזוודה עם התמונות שלנו נזרקה לים. זאת הייתה בשבילנו פרידה כואבת מזיכרונות העבר. כשהגענו לנמל חיפה הוקפנו במאות אנשי צבא ומשטרה בריטים. עלינו על הסיפון ושרנו את התקווה. השוטרים הבריטים נעמדו דום והצדיעו. מנמל חיפה נסענו בשיירה של אוטובוסים למחנה המעצר בתלית. בדרך שרנו וקילפנו תפוזים שקיבלנו מפועלי הנמל. בעת שהותי בתלית קיבלתי תעודת עולה. כשנה אחריי עלה ארצה אחי יצחק ולאה אשתו. מהתלית הגענו לגשר. החברים קיבלו אותנו בחום והציבו שלט ענק בו היה כתוב ושבו בנים אל גבולם. לכולנו דאגו לקורת גג. מאוחר יותר נודע לנו שמשפחות אחדות ויתרו למעננו על מגוריהם. בחברה הקיבוצית קיווינו למצוא בית, משפחה, השתייכות, שותפות ותמיכה. בהדרגה נוצרו בינינו ובין החברים יחסי קרבה הודות לחיי השיתוף. בגשר הכרתי את עזריאל, ניסינו לאחר 4 חודשים. עזריאל נולד בוורשה ב-1920. משפחתו עלתה ארצה בהיותו בן 4. בשנת 1924 עולה כל המשפחה המורחבת לארץ ישראל. לראש המשפחה הסבא והסבתא של עזריאל, מנחם ואשתו גולדה, משה האבא ואחיו ברוך, טובה, בלה, מרדכי ודוד. בשנת 1935 העלה משה גם את הוריה של הינדה, אברהם ודבורה, לבית מיורת, והודות לו ניצלה משפחתו מאימת השואה. האח ברוך ואשתו חזרו לפולין ב-1939 ושניהם נכחדו בשואה.
לעזריאל היו שני אחים, אריה ומלאכי, והאחות הגדולה טובה, זיכרונם לברכה. עזריאל ומשפחתו הגיעו לשייח אברק. כעבור שנה הצטרפו בני המשפחה לכפר חסידים, ושם היו כ4 שנים. משם הם עברו לחיפה. משה, אביו של עזריאל, עבד כקצף וסוחר בקר בשוק תלפיות בחיפה. הוא היה גם הגבאי של בית המדרש הגדול ברחוב הרצל בחיפה. עזריאל התחנך בבית מסורתי ולמד בחיפה עד גיל 18. עם גמר הלימודים הצטרף